כיום החוק בארץ אינו מאפשר תחבורה ציבורית בשבת. חוק זה נקבע בגלל הרצון להתחשבות בחרדים בארץ, אבל יחד עם זאת הוא גם פוגע בקבוצות רבות בחברה הישראלית, וביניהם גם אנחנו, בני הנוער. אני בחרתי לראיין נערות שונות בחברה הישראלית ולשאול את דעתן בנוגע לחוק ועל זה שהוא אוסר את פעילות תחבורה ציבורית בשבת. שלום. שלום. היי. אתן מרגישות שהחוק משפיע על החיים שלכם בדרך כלשהי? אני מרגישה את ההשפעה של החוק מאוד בחיי. האוטובוסים הם בדרך כלל הדרך בה אני מתנהלת בעיר, והחוק הזה מצריך ממני ללכת הרבה ברגל, לשלם כסף רב עבור מוניות, או פשוט לוותר על הגעה למקומות שרציתי להגיע אליהם. גם עבורי פעם הוא היה מגביל אותי מאוד מלהגיע למקומות, וגם היום הוא משאיר אותי בחוסר ברירה, אלא להתנייד עם רכב. אמנם יש לי רכב ואני יכולה לנהוג בו, אך זה מצריך ממני לשלם הרבה על דלק ולזהם כדור הארץ הרבה יותר ממה שהייתי רוצה. אתן מבינות מדוע קיים החוק הזה בכלל בארץ? אני מבינה מה הסיבה לזה שהוא קיים, אך אני חושבת שיכולו לאזן בין דברים ולא לבטל לחלוטין את האוטובוסים והרכבות בשבת, ולתת מענה למי שכן יש לו צורך להתנייד בתחבורה ציבורית בשבת. אני יכולה להבין את ההיגיון, ואני בטוחה שביטול האוטובוסים רק בערים חרדיות יכול להיות פתרון טוב הרבה יותר. תודה רבה לכן. ובאמת בני נוער ועוד רבים תלויים בתחבורה ציבורית בשבת כדרך להתנייד. אני חושבת שהחוק לגבי תחבורה ציבורית בארץ צריך להשתנות, ויחד עם זאת אני מאמינה שהחוק כן יכול להשתנות, כך שיהיה רגיש ונגיש לכלל האוכלוסייה בארץ. בין אם דרך הפעולה החלקית של התחבורה הציבורית, או דרך הפעלת אוטובוסים שקטים יותר, או כל פתרון אחר שלא ימנע לגמרי